מי היו חברי הכנסת שעשו הכי הרבה בשבילנו? מי פעלו, הגיעו להצבעות? ומי גם חוקקו בשבילנו? חוקים חשובים. אז קודם כל, כמות. מי בכלל הגיעו, הצביעו? במקום השלישי, אם מחשבים לפי ההשתתפות, מיקי לוי, מסיעת יש עתיד, עם 1,580 וקצת הצבעות. במקום השני, יריב לוין, מהליכוד, 1,672 הצבעות שנכח בהן. במקום הראשון, יפה, נוכחות מאוד יפה ליש עתיד בשלישייה, דוב ליפמן, מעל 1,700 הצבעות שהוא היה בהן.